אדם, כשאדם קיים, הוא גאוותן. מה לעשות? זה מה יש. אתה קיים? אתה אומר, אני ולא אני, יש לך גאווה. מה לעשות? זה מה יש. ועל ידי השפעת הנבואה, אף על פי שאין מי שיתנבא, רק שיש בחינת השפעת נבואה בעולם, על ידי זה נגיע לזה ונפלט התפילה. כי התפילה היא גבוה מאוד, ובני אדם מזלזלים בה. וכשעומדים להתפלל חפצים לפתור התפילה מעליהם, כי אמר רבותם לזוכן וברכה, כי רום זולות לבני אדם ולא דברים עומדים ברומו שלנו, ובני אדם מזלזלים בהם וכו'. מה זה אומר התפילה? רבי נחמן מסביר שתפילה פירושו לפני בריאת העולם, זה נקרא תפילה. התפילה עומדת ברומו של עולם, כי מה נמצא ברומו של עולם? הבורא? מי נמצא ברומו של עולם? הבורא הוא התפילה. ההיכללות בין סוף, שלמות התפילה זה בכלל דבקות, תפילה זה בכלל לא לדבר, תפילה זה בכלל לשתוק. למרות שמצד האמת תפילה אמיתית פירושו דיבור מתוך שתיקה, שזה נקרא תורה שיוצאת מתוך תפילה, שזה כבר משהו אחר. אבל קודם כל אתה צריך לשתוק. אם אתה עוד לא שותק ועוד לא נכנסת בין סוף, מה אתה בכלל מדבר? הדיבור אסור. איך שרבי נחמן אומר, הדיבור אסור, אסור לך בכלל לדבר, אסור לך בכלל לרצות, אסור לך לעשות כלום, אתה עוד לא קיים, נותן לך הוויה בכלל. והתפילה עומדת ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. למה? כי הבורא הוא השכל הגדול ביותר שעומד ברומו של עולם, שמחיה את כל העולם. אבל בני אדם מזלזלים בו. כפי שאמרנו קודם בדוגמה על הרמב״ם, למה הרמב״ם היה משוגע כפשוטו ממש? כמובן שלא רק הוא משוגע, כולם משוגעים, אבל למה הרמב״ם היה משוגע? כי רבי נחמן לדוגמה כותב שיש חמישה דברים שנבדל מדעו של הבורא ומדענו. חמישה דברים, רבי נחמן מסביר אותם. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אם תצליח להבין את כל מה שבן אדם יכול להבין בשכל האנושי, תקבל את השכל של הבורא, ואז יהיה לך את החמישה דברים שהם השכל האמיתי. הם השכל האמיתי. והרמב״ם לעומת זאת, בספר שלו מילת ההיגיון, שהוא מסביר, הרמב״ם החכם, במרכאות כמובן, מסביר מה זה נקרא היגיון, אז הרמב״ם שמה מתחיל למנות צורות חשיבה מסוימות, ובאחת מצורות החשיבה הוא מביא את הפרספקטיבה של הבורא בכבודו ובעצמו, ומה הרמב״ם כותב עליה? שמי שחושב בצורה הזאת הוא אינו אלא משוגע ואין בכלל מה לדון ומה לדבר איתו בכלל. זאת אומרת, הרמב״ם לוקח את החשיבה של הבורא בכבודו ובעצמו ואומר לך שמי שחושב כמו שהבורא עולם חושב הוא משוגע. זאת אומרת, הרמב״ם עם השכל המצומצם המטופש הוא לוקח את השכל של הבורא ואומר שמי שחושב כמו בשכל הגדול של הבורא בחמישה דברים של הבדל מדעי ומדענו, הוא בכלל אין לו שום היגיון ושום שכל ושום דבר. עכשיו, כאשר בן אדם, עכשיו, זה נכון שהקדוש ברוך הוא משוגע, אבל הוא משוגע רק ביחס לרמב״ם המשוגע ולשאר החכמים, שזה בעצם כל העולם לצורך העולם, כי כולם פועלים לפי חוקי ההיגיון של הרמב״ם. אבל הרעיון הוא שמצד האמת כולם משוגעים. עכשיו, הגנני, מי זה היה הגנני? הגנני, זה שהוציא לדבני העיר, בסיפור על הקבצנים, על הקבצן החרש. הוא, מה אמרו עליו? אמרו שהוא משוגע. אמרו שהוא משוגע, זרקו עליו אבנים, אתה משוגע, אתה משוגע, אתה משוגע, זרקו עליו אבנים. אבל הוא דווקא, דווקא הגנני, הגנן המשוגע, דווקא הוא זה שהציל אותם. אמר רבי נחמן אמר, שמי שזורק את השוטה לתוך העולם, הוא משתה את כולם. כי כאשר בן אדם מפסיק להיות משוגע, כולם מתחילים לחשוב שהוא משוגע, כולם מתחילים לחשוב שהוא שוטה. כי מה חשבו שאתם? חשבו שאתם טיפש. החכמים במרכאות צחקו לנו פה, אתה טיפש, אתה טיפש, אתה טיפש. זה נקרא שבני אדם מזלזלים בתפילה, כי התפילה פירושו הדבקות, החיבור של ההפכים, האחדות של ההפכים, לקחת דבר רע ולהגיד שהוא טוב, זה נקרא תפילה. זה נקרא תפילה, לקחת דבר רע ולהגיד שהוא טוב, זה נקרא תפילה, זה נקרא דבקות, זה נקרא חיבור לשורש. כי הרב הטוב התפצלו מהבורא, וברגע שאתה לוקח דבר רב, אתה אומר שהוא טוב, אתה בעצם מדביק אותו לשורשו, זה נקרא דבקות, זה נקרא תפילה. אבל בן אדם מזלזלים, בן אדם אומר, לא, זה לא הגיוני, זה לא יכול להיות. אבל ימין ושמאל זה שני מקומות שונים, ולפני ואחרי זה שני מקומות שונים, אבל הוא נתן לנו תורה בהר סיני, אבל הוא אמר לנו, אבל הוא עשה, אבל הוא רצה, והם לא קולטים שמזלזלים בבורא. כי הבורא מבחינתו, הדברים האלה הם אחד, אין אצלו בכלל הבדל בין לפני לאחרי, אין אצלו הבדל בין קיים ללא קיים, אין אצלו הבדל בין יש להם, אין אצלו הבדל בין שום דבר לשום דבר. כי התשובות לשאלות של החלל הפנוי, אי אפשר למצוא אותן, רבי נחמן שמה כותב, כי אין חכם
שיכול להסביר את התשובה. רבי נחמן בעצם שם הוא לימז, שבעצם למרות, רבי נחמן אמר, יש הרבה חוכמות בעולם, אבל יש חוכמות שהן אינן חוכמות. זאת אומרת, על החוכמות הכי גדולות בעולם, שבהן הסתבכו החכמים הגדולים ביותר בעולם, כולל כל החכמי הפילוסופים היהודים בעולם, חוכמי הקבלה היהודים בעולם, הרמח"ל, הארי, כל הרבים בחיי, כל מי שרוצה, שהסתבכו בדברים האלה, רבי נחמן אומר, התסבוכות שלהם, זה בכלל חוכמות שאינן חוכמות, זה בכלל לא חוכמה, זה בכלל שטויות השאלות שלהם, השאלות שלהם הן שאלות של משוגעים. כי בן אדם שיש לו שכל אמיתי, את השכל של החמישה דברים שמבין שהכל אחד, אין לו בכלל שום שאלה, כי יש ואין זה אחד. אז מה השאלה? אתה לא מבין שיש ואין זה אחד? אתה לא מבין שבשורשו בכלל יש ואין זה אחד? מה אתה בכלל שואל אם יש או אין? אם צמצם או לא צמצם, אם ברא או לא ברא, אם זה אין סוף או צמצום, וזה מחויב או אפשרי. מה אתה בכלל שואל? אתה לא מבין בכלל שמחויב המציאות ואפשרי, המציאות זה בכלל אחד, שיש ואין זה בכלל אחד, אתה לא מבין את זה? זה דבר, זה השכל הפשוט. זה לא שיש לו קצת שכל, לא מבין את הדבר הזה. קצת, האמת צריך קצת שכל, אבל לא צריך פה, ומספיק קצת. ובן אדם שאין לו את הקצת שכל הזה, אני מבין שהכל אחד, אין לו שום שאלה. אחי, היש ואין, נפרדים, ודבר אחד ששם יש ואין, זה דבר אחד, אז אין שום שאלה. אבל החוכמולוגים, שזה כל בני האדם בעולם, הם מתחכמים. יש ואין זה שני דברים שונים. לפני ואחרי זה שני דברים שונים. אין סוף הצמצום זה שני דברים שונים, ולכן הם בעצם מזלזלים בתפילה. ורבי נחמן אומר, על ידי שיהיה השפעת הנבואה, על ידי שיש בעצם את הדעת, שהיא בעצם בונת ירושלים, שעל ידי זה יש את הנבואה, על ידי זה בעצם התפילה נפדית. כי בינינו, מה זה תפילה? תפילה זה בעצם הרצון לשנות את המציאות, מה אתה מתפלל? אתה מתפלל, יש כמה סוגי תפילה, יש אתה מבקש סליחה, שזה ברוך שזה שטות, מה אתה מבקש סליחה, הבורא מבקש מעצמו סליחה על משהו שהוא עשה? מה אתה מבקש סליחה, אין לך בכלל בחירה, מה אתה מבקש סליחה? ואם אתה הבורא, אז ברוך שאתה לא צריך לבקש סליחה. כי רק לבורא הרי יש בחירה, לך אין בחירה, משום לא היה לך בחירה, אין לך בחירה ולא יהיה לך בחירה, אז על מה אתה מבקש סליחה? אחר כך אדם אומר תודה, על מה אתה אומר תודה? מה? מה שקרה לך קודם זה לא היה טוב, אז למה אתה אומר תודה? והכל זה אותו דבר, הכל זה אחד. מה פתאום בכלל אתה רוצה להגיד תודה? רק התאיסטים אומרים תודה. יש אנשים שחושבים שבן אדם שיש לו אמונה, איך נדע אם יש לו אמונה או לא, אם הוא מבקש מלא בקשות. הפוך, אם אתה מבקש מלא בקשות, אתה בכלל התאיסט. הרי הוא יודע טוב, הרי הוא, כל מה שהוא עושה זה בכלל אחד. תתרכזו בדבר פשוט. יש רק שתי אפשרויות, או שהטוב והרע הם אחד או שהם לא אחד. אין אפשרות נוספת. עכשיו, אם הם אחד, הטוב והרע, לא שייך להגיד תודה. כי מה שייך תודה, הרי הכל אחד, למה אתה אומר תודה? כי יש משהו טוב, אבל הכל אחד תמיד. מאיפה בא לך בכלל הרצון להגיד תודה? לא שייך להגיד סליחה. סליחה? הטוב והרע הם אחד, למה אתה אומר סליחה? ולא שייך גם לבקש בקשה, כי הטוב והרע הם אחד. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדעת האם בן אדם הוא אתאיסט או לא, פשוט תבדוק, האם הוא מתפלל אלוהים, אומר לו תודה, אם כן הוא אתאיסט. האם הוא מתפלל אלוהים, בקש ממנו בקשות, אם כן הוא אתאיסט. האם הוא מתפלל אלוהים, כמו ביום כיפור, כמו שלוש פעמים ביום, אומר לו סליחה, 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 זה סימן שהוא אתאיסט. כי בן אדם שבאמת יש לו ידיעה בלב שלם שהכל זה אחד, הטוב והרע זה אחד. אז מה שייך לבקש סליחה, מה שייך להגיד תודה, מה שייך לבקש בבקשה, מה שייך בכלל. ואנשים בעצם מזלזלים בתפילה, ובעצם על ידי השפעת הנבואה, על ידי זה נגאל את התפילה. כי מה הכוונה נגאל את התפילה? הכוונה היא מה שרבי נחמן מבאר, שעל ידי התורה מתקבלים כל התפילות והבקשות. מה זאת אומרת? כי על ידי התורה, על ידי השכל הגדול של הבורא, שאתה מבין שהכל אחד, שזה נקרא התורה, לא מה שאנשים קוראים לזה תורה, זה לא נקרא תורה בכלל. זה סיפורי רוצלי גוצלי. על ידי אנשים מגיעים לתורת השם אמר, שזה השכל של הבורא שהכל אחד, על ידי זה נגאל את התפילה, ולכן מתקבלים כל התפילות והבקשות. כי אם אתה מגיע לשורש המציאות, ואתה שולט על המלכים, אז יש לך בחירה חופשית מלאה, ואז במילה אתה לא צריך להתפלל, כי הכל זה אתה עושה, מה תתפלל? זה שלך בכלל. ואני יודע שגם הבורא מתפלל, אבל זה כבר עניין אחר. בכל מקרה, כאשר אתה הופך להיות הבורא, אז במילה, התפילה נגאלת, כי אין לך על מה להתפלל, כי הכל זה בכלל אחד. ועל ידי הנבואה נגאלת התפילה מן הגלות, בבחינת כי נביא הוא והתפלל בעדך, שעל ידי נבואה, התפילה בשלמות, כי התפילה היא בחינת גורן, היא שפתה היא בחינת נבואה. בעניין הזה של נבואה, אני אזכיר לזה משהו שנתקלתי בו לאחרונה, שרק כשתראו את גודל האבסורד בין האמת לבין השקר, כי רבי נחמן מבאר,
לא תבוא עליו השמש, ביומו תיתן שכרו. רבי נחמן מברך שזה בחינת נבואה, בן אדם צריך להגיע למצב שהוא כרגע נמצא בתכלית הסופית של המציאות. מה זאת אומרת? בורא עולם, למה הוא ברא את העולם הזה? למה הוא ברא אותו? למה הוא ברא אותו? כי הוא רצה לברוא אותו. הוא לא ברא אותו בשביל העולם הבא. זה לא פרסדור לעולם הבא. זה לא אמור לה, אתה לא אמור להגיע לשום מקום. שום דבר. בורא עולם עושה כי ככה הוא רוצה באותו רגע. כי ככה הוא החליט. הוא לא צריך את העולם הבא. אם בורא עולם היה רוצה לברוא את העולם הזה בשביל העולם הבא, וישר היה בורא את העולם הבא, הוא לא צריך לפני כן לעשות הקדמה. הוא כל יכול, הוא לא צריך לעשות לפני כן הקדמות. וכאשר האדם נכלל בבורא, דהיינו, מבין שהכל אחד, אז בעצם הוא מגיע לדרגת ישמח ישראל בעושיו. מה זה נקרא ישמח ישראל בעושיו? שהוא שמח במעשה הבריאה, כמו שהבורא שמח במה שהוא עושה. ואז בעצם הוא משיג את התכלית הסופית בכל דבר. מה זאת אומרת? שבכל דבר ודבר הוא חווה את אותו מילוי רצון שהבורא חווה, כי הבורא מבחינתו דבר ראשון, תמיד יש לו שלמות. והתמיד שלמות שלו נמצאת בכל רצון שלו, כי למרות שהוא רוצה לעשות משהו, אף על פי כן יש לו שלמות. ונבואה אמיתית פירושו, ביומו תיתן שכרו, שאתה חווה את השלמות. עכשיו, איפה פה האבסורד? כי הנוכלים לעומת זאת, מה אומרים? הנוכלים אומרים, אם בן אדם 40 יום לא היה לו איסורים, הוא צריך להיזהר שאולי הוא לא קיבל כבר את כל שכרו בעולם הזה, ואז לא יתקפו אותו בעולם הבא. עכשיו, מי מדבר בצורה כזאת? חזל כמובן. ולמה מישהו מדבר בצורה כזאת? כי הוא עובד אצל אלוהים. אלוהים זה בכלל, הוא לא בכלל לא אכפת לו מאלוהים. הוא גאוותן מנוול, סובל כמובן, שבגלל שהוא גאוותן, הוא מה אכפת לו מאלוהים. אלוהים זה בכלל מישהו שצריך לשלם לו משכורת בסוף החודש בעולם הבא. אלוהים הוא גם, זאת אומרת, הוא חושב שאלוהים זה מנובל, שאם הוא לא יקשיב לו, הוא ידפוק אותו בגיהנום. מצד שני הוא חושב שאלוהים זה איזה מלך אכזר שרוצה לזמבר אותו. מצד נוסף הוא חושב שיש לו בחירה, עוד שטות מוחלטת. מצד נוסף הוא חושב שאם הוא יישב בגן עדן באיזה מקום יהיה לו טוב, הוא עדיין לא קולט שאם הוא לא יקלל בין סוף עדיין יהיה לו רע, וזה לא משנה אם הוא יהיה בגן עדן או בגיהנום. מצד נוסף, הוא חושב שאלוהים בכלל עובד אצלו, זאת אומרת, כי אלוהים בכלל אמור לתת לו את המשכורת בעולם הבא, ואז הוא עושה ספקולציות שאם יהיה לו טוב בעולם הזה, אז הוא לא יקבל שכר בעולם הבא. זה החשיבה של החזל במרכאות, כי במציאות זה לא חזל, זה תיזל, זה טיפשות, זיכרונה לברכה או לקללה שכל אחד החליט בפני עצמו, למרות שיש טוב בשיגעון, כי בזכות השיגעון יש הרבה אינטראקציה, נכתבו הרבה ספרים בזכות השיגעון הזה. הרבה ספרים נכתבו על השיגעון הזה, בזכות השיגעון של העולם יש הרבה דברים מעניינים. אם לא היה שיגעון בעולם, לא היה עולם מעניין. אבל בכל מקרה, רבי נחמן אומר, זאת אומרת ההפך, ביומו תיתן שכרו. לא רק שאתה לא צריך לחכות לעולם הבא, אתה צריך להגיע למצב שפה אתה תחווה את התכלית הסופית, פה בגוף הגשמי, לא הנה לי אדם בחי הקשתמות קבל תשובות, לא, פה, בגוף הזה, בעולם הזה, אתה תגיע לתכלית הסופית של כל, התכליות. שמה זה אומר? שאתה תחווה את הבריאה כפי שהבורא חווה אותה. זה נקרא להגיע לתכלית הסופית. וזה בעצם נקרא נבואה. כי נבואה, רבי נחמן אומר, נביא זה מלשון קיבול שכר. שאתה בעצם מקבל את השכר פה במזומן, שאתה חווה את הרצון של הבורא פה במזומן, זה נקרא נבואה. ויש בזה עוד עניינים. כי נבואה פירושו לדעת את העתיד. ולמה בן אדם רוצה לדעת את העתיד? כדי שיהיה לו טוב. אבל אם כבר טוב לך, אז אתה לא צריך לדעת את העתיד. זה נקרא נבואה. יש בזה עוד ענקויות. אנחנו עכשיו באות ת' חלק ב' תורה א' או ת'. וכשנגרת ונפודת התפילה, אזי נופל כל הדוקטורים. כי הם צריכים לרפואות. עכשיו, כי כל הרפואות, אוקיי. רבי נחמן אומר, תדע לך, כאשר התפילה תיגאל, אז כל הדוקטורים נופלים. וכמובן שכל הדוקטורים, זה לא רק הדוקטורים, הכוונה כל הפיזיקאים וכל החוכמולוגים. עכשיו אני צריך להסביר שכשבן אדם צמא כמוני ושותה מים, זה גם נקרא דוקטור. למה זה נקרא דוקטור? מה קשור צמא ושותה מים לדוקטור? כי מה זה דוקטור? דוקטור זה מישהו שעושה פעולה גשמית כדי לרפא אותך. אתה נקרא דוקטור. אבל גם בן אדם ששותה כוס מים,
זה גם נקרא שהוא בבחינת דוקטור, כי יש לו מחלה שקוראים לה צמאון, והוא שותה מים, שזה, והמים זה התרופה, אבל הוא שותה מים כדי לרפא את עצמו מהמחלת הצמאון. זה בעצם נקרא שגם הוא דוקטור, זאת אומרת...